אוי, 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 נלדינה פרס, מה עשית לי? איי, אתה נהנית ואני נקרעת! שמעון, אני ארוג אותך! אינן דינק ביילין, בגללך אני כאן! אלה, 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 נו תלחצי וגמרנו! אלה, תנשמי איתי! אם עוד פעם זה הריון מדומה, אני הולך הביתה! הנה זה בא, הנה זה בא! יש כבר פתיחה של 5 סעיפים! זהו, הנה, זה יוצא! שימו לב, זה בא! עוד פעם, אינן דינק! מה לעשות? בלידה לפעמים יש דימום? ירדן ומצרים מבקשות לתבוע את ישראל על גנבת זכויות יוצרים. לטענתם, הנימוק של חייל משוגע שירה על אזרחים הוא פטנט רשום שלהם ואסור היה לישראל להשתמש בו. ישראל התחברה ללוויין האמריקאי ומעתה התקבלו ההתראות מוקדם יותר ונוכל לדעת מראש איפה יופיע הפעם אלי יצפן. בתגובה להודעתו של שר האוצר כי אף אחד לא מבין באמת על מה שבתו, הודיע אמיר פרץ כי זה לא נכון. אני יודע בדיוק על מה שבתו, אמר יור ההסתדרות, אבל דן מרידור יכול לחלום שאני אגלה לו. כל היום על כתבנו ניסה את העול, את המשק אחים היום נשביתה. חשוב לציית המנהיג הגדול, שידעו שאסור להביל עוד הסעיף. בקופות החולים לא מקבלים עכשיו, השירות הסוציאלי סגור, אל תפנה אליי. שלום, בנות, אתן מתחילות להתבגר, אז רציתי להסביר לכן את עובדות החיים. קצת על גוף האישה. יש לאישה נקודה כאן, או כאן. אף אחד בעצם לא יודע ממש איפה. מין נקודה כזאת, שאם נוגעים בה, אז נשים ישר צועקות. הנקודה זה אפילו לא נקודה, זה יותר... חצי נקודה, היא נקראת נקודת זיכוי. לפעמים, והחוקרים עוד מנסים להסביר את התופעה, נוגעים בנקודה אצל האישה, והגירוי כל כך חזק, שלא רק שהיא צועקת, אלא גם רכבות נעצרות, מטוסים, מוניות, הכל פשוט עומד. יש תמיד כל מיני פושטקים שרק ינסו לגעת לכן בנקודה, ואני מציע לכן לא להסכים, כדי שלא יצא לכן שם של נוט-נוט. יש שאלות? בשבוע הבא אני אדבר איתכן על עוננות, וכדי להדגים אני אזמין את יוסי, אהוד, חיים, עוזי ושימון, אם הוא יהיה בארץ. היי, למה עצרת? למה? מה אתה חושב בעצמך, בוגד? מה, אני הפרייר שלך? אבל... רד ממני לפני שאני זורק אותך! אבל רגע אחד! חשבת שאתה חכם, מה? רצית לנצל אותי? נראה אותך מסתדר בלעדיי! טוב, בסדר. או, נעשה בלעדיי! מה קורה, ביבי חביבי? התברברת? בוא, אני אחלט אותך. היי, ומה איתי? תהיה בריא. בעזרת השם. בגשם הנשאר חופשי ומאושר, כי יש לי מטריות שישמרוני מן המטר. נשמור אותה יותר, נשמור בכל הלב,
שביבי שלנו חס ושלום לא ינחל, שבגין יתפוצץ, שאריק יתרוצץ, אנחנו אותך מקטרות נחלץ, וגם מול רחבם ומול המפכ"ל אנחנו נגן על ראשך במייל. תודה לביטריות, בזכותן אפשר לחיות. איי, זה כואב! תמשיך, אין בעיות. וכשתחלוף השערה, אזרוק אתכם חזרה למחסן. יא שפיסטים, בוגדים, משרתי אויב, פו, תתביישו. גם אתה? לא הייתי מאמין! אני פה רק במקרה, באתי בשביל חבר, אתה יודע. חבר! בטח, בטח! חבר מביא חבר, אה? אריק. הבאת גם את הכלי שלו לבדיקה? אריק. בחייך, על מי אתה עובד? אוקיי, אריק, אבל זה נשאר בינינו, מבטיח? איזה שאלה? אני רימיתי פעם, אה? אז ככה. אני נורא רוצה להיכנס בממשלה, לתקוע לה, לקרוע אותה, מנסה וכלום. תכף נופל לי, דרדה לקווה. לא מצליח אפילו לדגדק אותה, אפילו לא מרגישה אותי הממשלה. ומה אצלך גם עם פוטנציה? להפך, יותר מדי פוטנציה. אתה יודע מה זה? שאתה הולך מגורה כל הזמן ולא מצליח להתפרק? מה אתה אומר? ההורמונים משתוללים אצלי. בחייה. המכנסיים מתפוצצים. לא יכול כבר להתאפק. כל הזמן אני תוקע את ביבי, את מרדכי, את ההסכם, את כולם, ולא יורד לי החשק. וואו, אני משתגע! היי, הלו, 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 מה אתה נדחף? מה העניין? יש תור, מה זה? אצלי זה רק שאלה, משהו קטן. רגע... תן לו, תן לו, הוא בטיפול פה כבר שנים. הוא כל הזמן רוצה להיות למעלה. אצלו זה כרוני. מצטער, איציק, כדי להיכנס לקבינט, אתה חייב לעבור תחקיר אצל היועצים שלי. אני? תחקיר ביטחוני? תבין, יש פה חומר רגיש, שמיועד לאנשים שעשו המון למען המדינה, כמו היועצים שלי. תיכנס ובהצלחה. שלום, מיסטר מרדכי, have a seat, please. תודה. מה הוא להגיד? דה? אני אמרתי את... והוא אומר תודה כמו דן כשנוך ברגיזוקט. Yes. מיסטר מרדכי, אנחנו צריכים למשתכנעת שאתה ציוני אמיתית, בשביל להיות בטוחות שאת נאמן למדינה. מה עשית בצבא? אני הייתי מפקד בצנחנים ואלוף פיקוד הצפון. לחמתי בחווה הסינית במסגרת מה ה... מה הוא אומרת? הוא היה בסין? לא, אני אמרתי ש... לא טוב, לא, אולי הכניסו לשם פרופוגנדה נגד הציונות. מי שהיה בסין לא נכנס. לא סין, החווה הסינית. זה לא חשוב איזה סין, לא נכנס. Please, just a moment, Mr. Vasily, אולי הוא הייתה שם בשליחות. לא, זה היה עם אוגדת שרון. מה הוא אומרת? הוא גר בשרון? לא, אמרתי ש... אתה לא מבין. הוא מספר על המלחמה שהייתה ברמת השרון בצפון. המלחמה נגד הסינים. והם לקחו אותו בשבי ושמו אותו בחווה. Yeah, ואז נכנס השריון עם צ'אק נוריס והם הצילה אותו. בנג בנג וכל הווייטנאמים היו שוכבים ברצפה. לא, אני הייתי אלוף הפיקוד. בשחמט. יאללה, אינן רבק. אוי, אתה רואה? יש לו נעל ריבק! אמרתי לך שהוא בסדר. אבל איפה יש ריבק בסין? הוא לא היה בסין, אתה לא מבין? זה ידרש, הוא נולד בישראל. ישראל? ישראל? איפה זה? נשיר את שיר הידידות ואת זמר האחווה. נשיר כולנו באחד את מזמור האהבה. נכון שיש קצת מחלוקות, יש ריבים ומתחים, אך בשורה התחתונה כולנו פה אחים. כי בכולנו אמונה, ידיעה וביטחון, וכך בכל גדול נקרא שביבי הוא אסון. נשיר את שיר הידידות, נשיר במקרה. חברי אבות,
מסכים לעבוד. נשיר כולנו פחד את שיר הממשלה. השביתה הייתה קצרה מדי ולא הספקנו להשיג אפילו חצי ממה שכיווינו. הודיעו אמש ראשי איגוד הקניונים ומרכזי הקניות. בעקבות קפיצתו של סגם הנחל אבי בוסקילה על היורה בחברון, טוענים תושבי חברון היהודים כי הדבר רק מחזק את טענתם שצריך לפרק את הנחל. השר רפאל איתן התלונן בעיתונות שראש הממשלה אינו מקשיב לו. ראש הממשלה דוחה את הטענות ואומר, דווקא הקשבתי לו, אבל לא הבנתי אף מילה ממה שהוא אמר. מחלוקת קשה בקרב היישוב היהודי בחברון על התגובה לירי. מחצית התושבים תומכים בהקמת גן משחקים שינציח את היורה, והמחצית השנייה אומרת שיש להסתפק בהקמת בריכת שחייה. די, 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 רגע, רגע, רגע אחד, רק רגע, רק רגע, רק רגע, מה קורה פה? מה קורה פה? למה מי שהולך היום להרוג צריך ללבוש אותי? למה אי אפשר לרצוח בארץ הזאת בלעדיי? כאילו שבלי ציצית אקדח לא יורה, מה זה? אני תאומה סיאמית של M16? תפילה של קלצ'ניקוב? פתאום אני ורוצח זה בוני וקלייד? חבר'ה, אני רוצה להזכיר לכם, אני סמל השלום, סמל הצדק וסמל הרחמים. אבל אם אני ויריות זה יהדות, אני בסוף אתנצר. פיס, מן, פיס. בשמי ובשם הילרי, מי וייף, לכבוד ה-Happy New Year, I want to tell you, Israel, שאני יודע שתהיה לכם a great שנה נהדרת. יהיה לכם פיס, יהיה לכם גרובי הסכם בחברון, לא יתפוצצו את בוסס ברחובות, והפאקינג היזבולה יפסיקו את כל השטיקים שלהם. תראו שמיליונס אוף תיירים יבואו לאהוב בארץ. כולם יהיו חברים של כולם, ויהיו לכולם פרחים בשיער. And Bibi, my man, יוביל את ישראל לכול פרוספריטי, לביטחון, ופשוט תהיה לכם אחלה. ביל? כן, אירי. אמרתי לך לא לקחת את השחת על הריאות. די, שרה, שנה הבאה אני מבטיח עם הלשון. זה לא רעש, מנדריק, אפשר עוד פעם? מגניף, אף פעם לא עשיתי את זה אם רוצה. סוף גם היה שלי. שתהיה לנו שנה רטובה, טובה. למה לא תחתך את השיניים? איזה תותח. תבושו לכם, זה מנהג של הרלים. זהו בית החרצוקים, ואנחנו כאן. לבנה זו שכונה פן ולא שכונה של אורי וכאן משפחת החלג'וקים גרה זה האזור מתחת לקיון מתחת לקיון של שרה עושים שלום בטוח בחמישה בינואר צפויה מתקפת חייזרים. החייזרים יחטפו אנשים וינתחו את גופם. יאו! הלוואי והייתי חייזר. תמיד רציתי להרים את ביבי על טיל. בשם המדענים של הכוכב ג'וקוס, אני חייב להציץ לתוכו בג'וקוסקופ ולהבין איך הוא בנוי, מה מפעיל אותו. חננוקוס, קדימה, אני מחזיקה אותו. הסכמים צריך להיקיים. מלחמה תפתור את הבעיה? צריך עוד שפיכות דמים. אבל חננוקוס, הבנו מה מפעיל אותו, אבל מה מפעיל את מה שמפעיל אותו? חננוקוס, קדימה, אני מחזיקה אותו. הסכמים צריך לקיים. מלחמה תפתור את הבעיה. צריך עוד שפיכות דמים. רק רגע, רגע. אבל מה מפעיל את מה שמפעיל את מה שמפעיל את הביבי הזה?
חננוקוס, קדימה, אני מחזיקה אותו. איכסה, פיכסה! ממש מחריד. הסכמים צריך לקיים? מלחמה תפתור את הבעיה. צריך עוד שפיכות דמים. עוד דם, הרבה! שפוך דם, לא, אוי! מה קרה, נבות? אבא, חלמתי חלום נורא מחריד. חלמתי שאני הופך לחייזר. זה הכל? אני חלמתי שאני חנן פורט אחרי הירי השבוע בחברון, ואני לא יכול להגיד פורים שמח חבריה. כי אפילו לא היה ט"ו בשבט. שפם לא היה לי. שפם לא קטן, שחור טלטלים וסמיך, לגלגל בקצהו ולפסוע לאט בראש פועלים זוהמים. פרץ אקרא לו, פרץ שלי, רח ומדגדג ושפמי השחרחר. שוב יזכרו בי ויהיה למנהיג, אף אחד לא ישאל מי אני. אשוב לחייך ואוכל להראות את פניי, כי עוד יהיה לי שפם. כל היום על כתבינו נישא את העול, את המשק אחים היום נשביתה. כי חשוב לציית המנהיג הגדול, שידעו שאסור להביל אותה סעיף. בקופות החולים לא מקבלים עכשיו, השירות הסוציאלי סגור, אל תפנה אליי. אם מאוד נעלם המנהיג הגדול, מעכשיו הוא יעלה לנו מכל יכול. את הבנקים סגרו ובשכונות זבל בחוץ, זה נתג התיקים לא הגיעו. כבר שנה מדברים רק על שלום ביבי ופוץ, במקום על האיש אשר שמו הוא. אמיר פרץ הבא הנביא הגדול, ולמה שכבר אמיר Thank you.